עסקנו בבלק, יש הרבה מאוד נושאים מעניינים. כמובן, הנושא של בועל ארמית קנאים פוגעים בו, שמפורסם, נקרא לזה. פעם דנו בו, דנו פעם על קצת על הקדמה למושג של איזה קריאה, מה טוב הולך יעקב, ומה שיוצא מזה, גם תן, שנה שעברה דיברנו על צער בעלי חיים, שזה המקור לפי הרמב״ם, במורה נבוכים, שהמלאך אומר, למה הקית את אדונך? זה מקור לצער בעלי חיים דאורייתא, לפי הרמב״ם. מאוד מעניין, וקצת נדון עכשיו על עניין בית כנסת. למה בית כנסת? כולם רואים את המקור הראשון. בית כנסת הוא בבחינת, מה טוב הוא עליך יעקב, שכמתך ישראל. אנחנו, זה הפסוק שכולנו רואים בכניסה לבית כנסת בבוקר, זה האוהלים והמשכנות, זה כמובן בתי כנסיות, בתי מדרשות, אז קצת נדון בסוגיה זו. האמת כי הקדמה, צריך לומר את זה, אני לא אכנס את זה, מרות שזה מופיע בבקראונד של הדיון, יש מדוחקת ראשונים גדולה, האם בית כנסת נחשב כתשמיש קדושה ומצווה, שבחוק גדולה מאוד, בפרק רביעי במגילה שאנחנו נדון בזה, בין הרמב"ן לרן, לא כל כך ניגע בזה בשאלה הזו ספציפית, אבל זה יעמוד ברקע, האם זה דבר שהוא קדוש בעצמותו, וגם אם נגיד שהוא קדוש בעצמותו, כמו תפילין ולא כמו ציצית, כמו שנוקט הרן ולא כמו הרמב"ן, בוודאי. אזי, אנחנו, כמובן, לפי רוב הדעות זה מדי רבנן, כשו בכלל זה מדי רבנן. זה לא בית מקדש, זה לא משהו כזה, זה משהו מדי רבנן שקידשו אותו עם תנאים מסוימים. יש שיטה בראשונים של הירעין, אולי גם ברמבה, מסתירה מסוימת, לא ניכנס לזה כרגע, אבל יש שיטה שטוענת שבקדושת בית כנסת היא גם דאורייתא. לנתץ אבן מהמזבח, או מהרמבה, או מהבית כנסת, עובר בלב. אבל זה דיון, אני רק אומר את זה ברקע, שפעם צריך לדבר עליו, זה מאוד מעניין, שזה יש ירעין, הרמבה זה דיון. אז בואו נראה למה מוכרים בית כנסת. אני אומר בעיקר בסוגיה של מכירה, היא סוגיה של סתירת בית כנסת, העברת עניין. אנחנו רואים עכשיו על הפונקציה של מכירה. זה דבר שהיה מאוד שכיח. למה זה מאוד שכיח? אולי תגידו אתם. ניסים, משתפים. למה זה דיון שכיח במשך, בתקופות ה... מכיוון שהיו קהילות, מה? גם, א', חלקם עלו לארץ. פתאום קהילה שלהם עולה לארץ. קהילות עניות, קהילות בבעיות וכו'. אז הנקודה הזאת של עצם המכירה, איך מוכרים, מה מוכרים, ולשם מה מוכרים, זה קצת נדון פה היום. אז המשנה במסכת מגילה, כולם מכירים, מעריך רובם, בני העיר שמכרו רחובה של עיר, לוקחים בדמיו בית כנסת. בית כנסת לוקחים בדמיו תיבה. תיבה לוקחים מטפחות, מטפחות לוקחים ספר תורה, יש איזשהו מדרג, מה הכלל? יפה מקום. מה הכלל הידוע? שאתה לוקח משהו, אתה מוכר, אתה מעלה אותו ב... בדרגה, בקדושה. מעלים בקודש ואין מורידים, אומר רשי פה בשלוש, מעלים בקודש ואין מורידים, תוספת, מעלים בקודש לכתיב, והיה כמשה את המשכן, בצלאל עשר, משה שהיה גדול ממנו הקימו, ולא מורידים, לכן כתוב, היה כמשה, כי אתה מייחס את זה למשה, לא לבצלאל, כאילו אתה מעלה את המשכן ברמה, ולא מורידים, כתוב, קראנו לו מזמן, מחתות החטאים האלה, לעשות אותם ריקוי יפחים ציפוי למזבח, והקדשו. כיוון שקדושו, המחתות של קורח ניסים, כיוון שהוקדשו, הוקדשו. נכון? אז יש דיון, אני אומר בסוגרן, פעם צריך לדבר על זה בפני עצמו, אבל נעיר תארה, האם באמת כשאני לא מעלה ולא מוריד, האם זה גם בסדר? האם הבעיה היא בהורדה, או הבעיה היא באי העלייה? אתה משאיר על אותו, החליף X ב-X, מה שנקרא, כן? להמיר זה בזה, זה יש דיון מעניין בזה, ואני אכנס את זה כרגע. עכשיו, למרות שכתוב שבכסת לוקחים תיבה, שזה עולה, פה הגמרא מסייגת טיפה, בוא תראו. אומרת הגמרא, במקור 4, בית הכנסת לוקחים תיבה, זה לא, האמת היא, היום יש לנו גמרות לא קשות. בדיונים, אבל גמרות הן פשוטות, גמרות של מסכת מגילה, הן לא מסובכות, חוץ מהסוגיה של בן כרך של עיר, בסך הכל הסוגיות במגילה הן די זורמות. אז תראו מה אומרת הגמרא, בית כנסת לוקחים תיבה, אמר בשביל ברחמן, אמר ביונתן, לא שונות בית כנסת של כפרים, אבל בית כנסת של כרכים, כיוון דמעל, מעטו לה, לא מצו מזבני לידי אב ולידי רבים. כל היתר למכור בית כנסת, הוא של כפרים, אבל לא של כרכים. הגמרא מנמקת נימוק לא מספיק ברור, כיוון דמעל, מעטי עלה, כנראה כיוון שמהעולם באים בבית כנסת הזה הכרכים, אזי לא מצו מזבני, אין בכוח העיר, או הכפר למכור את ה...
זה לא לגמרי בשליטתם, כיוון, בגלל של כרכים, כל העולם מגיע, כמובן, ההגדרה מה זה כפר ומה זה כרך, זה חלק מהמשימה שלנו, וכמובן מסתבר שזה לא דומה בדווקא למושג כרך של, של מסכת מגילה, כן, זה לא, זה, כאילו של המצוות מגילה, התכוונתי, זה לא קשור בדווקא לזה, אבל כמובן זה כנראה משהו גדול, כן, זה לא קשור לעוקף חומה או לא, אין לזה שום רלוונטיות, אבל כנראה משהו גדול מעל מכעת אולה, משהו כזה, וזה... על מה הכרכים? זה חלק ממחלוקת הראשונים בשביל להסביר מה הטיבותה או היתרתה, נקרא לזה, בכרך. מה הבעייתיות בכרך? האם זה בגלל שהרבה אנשים שילמו ואתה לא יכול לזה? כן, אולי מישהו גם שילם, אתה לא שואל אותו, איזה יהודי מניו יורק דחף פה תרומה, בסדר? או שזה משהו אחר. יש שלושה כיוונים בראשונים. האמת היא שתיים מופיעים בעיקר בראשונים, השלישי, רמוז ויותר האחרונים ממנפים אותו, ויש איזה מספר נפקמין. אז בואו נראה, רגע, נמשיך בגמרא, זה נקודה ראשונה, נמשיך בגמרא. עוד החרגה, אמר רב אשי, היי בקנישתא דמעתא מחסיא, אף אגב דמעל מעתולה, כיוון דעדא דידי קאתו, באין מזמין אלי. בבקשה של מעתא מחסיא, למרות שזה מה, באים לשם, מי? מי בחוץ? זאת אומרת, רואים שמעתא מחסיא זה גם נקרא כבר כרך. בסדר? אז זה קצת, לא יודע כמה אנשים היו שם, אבל זה לא היה מטרופולין מטורף, נקרא לזה, אבל לכל מיני זה כרך, אבל בגלל שיש עוד דין שיש החרגה, באים בשבילי, אני רבה שזה גם צריך להסביר את זה, אז זה היה כל הדת הדידי אהבו, אני בעל הבית על העסק. האם בגלל שהוא היה גדול הדור, או איזה ראש המוסד, מה? כל פנים, יש פה איזה החרגה, שאת ממש גורם, רבה שהם בשבילי כולם באים, ואני יכול לעשות עם זה, אני יכול למכור את ה... גם שזה כרך, מטה מחסיה. שתיים. שלוש. מייטיבי שואל את הגמרא, אמר רבי יהודה, מעשה בכסף של תורסיים, של צורפים שהיה בירושלים, שמכרו על רבי אליעזר ועשה כל צרכיו, והרי זה כרכים, אהבה, גם שם זה היה כרכים. אומר לגמרא, עוד החרגה, או החרגת, ההוא בהקניש תזות אהבה, ואינו עבדוה. למרות שזה לכאורה במקום של כרכים, זה היה בכנסת זותה ואינו התרסיים עבדוה. צריך אז להסביר כמובן מה זה אומר. מה זה אומר שהם עבדו אותה, ולמה זה, אם זה מקום של כרכים, אז זה למה לא כרך? כל זה טעון. הם בנו אותו. והוא קטן. ואם הוא היה גדול. אז אנחנו בעצם בכל החקירות האלה נוגעים באותה נקודה, שבעצם להגדיר מה זה כפר ומה זה כרך, ואת כל ההחרגות הדינים בהתאם, בסדר? בסדר, אוקיי? ואני מקווה לענות על זה. אז בואו נתחיל בשאלה הראשונה. כתוב בבית, מה ההבדל בין כפר לכרך? מה הסיבה להבדל? מה הסיבה להבדל? אומר רשי, לא שנו בחמש שיכולים לקרוא בית כנסת, אלא של כפרים. אבל של כרכים, אהבו לבית כנסת דרבים, והכל בעליהם. ואין בני יכולים למכור. איזשהו ביטוי מעניין, שנקרא, הכל בעליהם. האם באמת הכוונה היא לבעלות ממונית? האם באמת כולם באים ומשלמים? האם באמת כולם... קרוב נמרא שאומר קצת משהו זה, הכולם בעליהם. התוספות קצת יותר מסביר, ושני הסברים, האמת היא, אני אסביר כרגע את התוספות כמו שרוב העולם הבינו אותו, הכל מנים אלה שתי השלות המרכזיות בראשונים, ואחרי זה צרפת השלישית. אז התוספות יותר מסביר, כיוון דהם על מקעתולה, נראה לפרש בכרכים, כיוון שרוב האנשים רגילים ללכת לשם להתפלל, אף על פי שאין נותנים כלום בבניינו, גם כל כך ועל דת רבים נעשה חמורה קדושתו, ואינם יכולים לאורכו. כיוון שבאים הרבה אנשים לבקנסת המצוין הזה, והמכובד הזה, גם אם לא שילמו אגורה בבניינו, זה לא מעניין. באים לשם לבקנסת, אולי כמו בקנסת הגדול, אולי כל לא יודע, בקנסת משמעותי, מה? המרכזי, למרות שאנשים שלא אוהבים לשלם, באים לשם, כן? לא בדמי חבר, באים, מתכנסים, ברוך השם, קהילות הקודש, אוקיי? אז, רצות מנדגיש, למרות שלא נותנים כלום, לצערי יש לזה גם בכנסת, גם איזה מניין מסוים בשבת, ש-80% המניין הראשון שלנו, 80% מהאנשים הם לא חברי הקהילה, שמשלם את הדמי השנתי, וכל פעם מנסים להוציא מהם, בכל זאת, אתם נהנים כל הזמן וכולי, אז זה עוד שמעלים אותם בתורה וזה, אבל אתם רואים, אלה פה לא נתנו כלום, ומרות שלא נתנו כלום, הם נחשבים כרכים. זה כבר, כי כאן נמצאים שם. יש הרבה אנשים, לדעת רבים נעשה, אוקיי? שייך לרבים. אני כרגע עוזב את הקדושה, שכתוב חמורה קדושתו. ועוד, יש לפרש, כיוון שרבים נותנים בבניינו ובשאר צרכיו,
ובסמוך, דקמה רבה, שידע דידי קאטו, אם שיתנים לעשות רצונו. אז התוספות השני תוספות, ובראשונים, מה אומר? נותנים, נכון, הרבה אנשים נותנים, ועכשיו אם אני אמכור את זה, אז מה אם הוא בניו יורק ובפנמה ולא יודע איפה? כאילו כל הרבה נתנו, בנו את המגדל הזה ביחד. כמובן שבין שני ההסברים הללו, וזה הסברים המטר מרכזיים בראשוני ספרד, אשכנז, למשל, כולם מביאים אותו עיקרון, כמובן אני אראה גם את הרמב״ם, שהוא לוקט באחד מההסברים, כמובן יש לזה מספר נפקמינות. אז הריטב"א לדוגמה פה, הוא אומר, נפקמינה, שלא שנו פירוש, זה קטן שמכרו, זה משהו שמחרם קיים. אני רק רוצה להסביר קודם כל, לפני שאנחנו נתקדם. כשאתה מוכר את הבית כנסת, בשלב מה קורה, הדמים, הכסף, מה קורה לו? אתה מקבל. מחר אתה בית כנסת, מה נדבר, לא רואה צורך מה אפשר למכור אותו. מה עושה אם זה הלוקח? אבל שים את זה שנייה בצד. מה קורה לכסף שקיבלתי בתמורה? ופשטו את הכסף נהיה קדוש. ככה באמת, לכן הבינו חלק מהראשונים, שבאמת זה כמו הקדש. שאתה ממיר את זה ב... אמרתם בהתחלה, בדמים, אבל יש אופציה, שבאת נראה בהמשך, שגם הכסף יצא לחולין, שהכל חלק, שזה מה שנקרא מעמד אנשי העיר. אם אנשי העיר, האחראים על הגבאים, האחראים, אני לא יודע, נגדיר את זה טיפה יותר טוב, הם באמת מטפלים את העניין, הרי גם הכסף יוצא לחולין. בסדר, זה... זה קרה גם בהקדש עובד? זה לא, לא בהקדש, זה לא, לא. אז זה חלק מהדיון שאמרתי שם. המקבל, שהבכנסת, שהמוכר קיבל. אם זה נעשה בפונקציה של מעמד השעיר, הוא יוצא גם לחולין. הוא קדוש במי... עכשיו, אומר פה הריטב"א, מה נחזור לזה? שמכרו במחרן קיים, צריך לעלות בדמים, אלא בכנסת של כפרים, דעית לרשות לזבון, בכנסת של כרחים, כיוון דמל מתו, הווי על ידי רבים, ודקו לאלמה, הית לזכות בגבי, ולא מעצים איזה בנמקר המקר, ותאמה דחשיב דרבים דאלמה, למה? היא כמאן דאמה דרשין השם הסייעו ונתנו חלק, שבאמת ראינו בתאמה השני של תוספות, שהם נתנו כסף אחרים, ולכן, וחלקם מעכבים, שראינם כפופים לנו פרסת ונסנו, או מניו יורק. לכן אמר בירושלמי, שם אחד מזמינים אלה וכו'. ולפי זה, לפי הטעם הזה, שראינו השני של תוספות, כל אחד יתברר שבני הקרח, בני הוא המשלם, מה זה מזבנה? אם ברור לנו שבאמת המשלמים זה בני הקרח, אין פה תרומות דבחות, ניסינו, לא היה, לא היה מצ'ינג, לא היה כלום. ניסינו, לא עזר כלום. אז אין בעיה, כל החשש הוא במשמל התנוע, אבל אם בקרה שלו, אם אני יודע שבדיוק מאיפה קיבלו את הכספים, אין בעיה למכור את הבית כנסת. זה נפקא מינה הראשונה. כמובן, לפי הטעם הראשון של תוספות, זה לא רלוונטי, למה זה לא רלוונטי? בדיוק, אם זה היה כזה שהוא על דעת העולם, זה שייך לעולם, לא כי הם שילמו על זה, כי זה מיועד לכל באי העולם. אז מה זה משנה? זה גם... איך הריבה מביא אותה? שאני זאת אי? או, עכשיו. הכל יוסבר. שים לב, בוא נמשיך הלאה. ולפי זה כל אחד יתברר לנו משהו בהגח, בנאו המצי מזבני לי, והדה פרקינן לקמנגה בבנית הקשל תרסיים, היי בקשל זאת אהבה, מה זה כשתרצה הגמרה, בקשל ואינו עבדו, לאו דווקא זותה. באמת אין לכם, זה לא קשור לקטן. אין דין בקטן, אלא כל אחד ידע לדינו עבדו, אפילו רב תנמי. כאשר אנחנו יודעים שאינו עבדו, אנחנו בדיני בכלל בית הכנסת, שאינו עבדו, אזי מה? מה זה? יפה, אז באמת אומר הנה חינמי, זה לא רלוונטי, הזותה והזה. אלא אחרי כמעט לזאת, אבא דאיקה במטה אחרינה דרוויחה מינה, מסתם היינו עבדוה. זה סתם דרך העולם, משהו קטנצ'יק ומקומי, מסתם רק אלה עשו, אבל אין דין בקטן לפי הגישה הזאת. מה שלא יודעים מי עשה את זה? לא, הם יודעים, כיוון שם הם יודעים, אז הכל בסדר, בתורסים. כן, שם בן זה בעיה, נכון? מה? או מה דבר, מה הטכני או מה לא טכני, בסדר? עכשיו הוא חוזר לטעם השני, והיא כמנדה אמר, אפילו ידיע דבני המקרח בנאווה, נמי חוששים שהקדישוה לכולי אלמה, ודכולי אלמה היא, אמרינה, אני ביקש לזותה, דיש אחות גדולות ממנה, ולא כל בני העיר עשו אותה, כדי שיקדישוה לכל העולם. פה הזותה מתאים. לפי הכיוון השני, תן לו דף. לפי הכיוון השני, הזותה הוא בדווקא, למה מיכאל הזותה הוא בדווקא? תקשיב. למה? יפה, מתאים, הרעיון, על מי? אני צריך שאני אפרד ביניכם? אז זה עולה פה באתר. אז התשובה, נכון, זה לא קדוש על דעת העולם.
לכן בזוטי ברור שזה משהו מקומי, פרובנציאלי, להקשר הזה. זה לא על דעת כל העולם יבוא לפה לאיזה חור, לא יודע איפה, בקסט קטנצ'יק. לכן זוטה בדווקא, ברור. כן? ולא עשו אותה, אלא תרסיים עשו אותה לעצמם. זה כמו איזה שטיבל של התרסיים שהם עשו לעצמם בקטנה, ולכן הזוטי מתאים פה. כן? וגם ההמשך, תראו בהמשך של הריטב"א, אז ככה הוא הסביר את שתי, את ה... מה זה זוטי לשני הפירושי, עכשיו תראו את ההמשך. אמר רב אשי, היי בכניסה, דמאת המחסי, אף אגב דמאל מקעתולה, עליי נותני, אני יכול למכור את זה. פירוש, אם בני העולם נתנו חלקם, על דעתי נתנו. גם אם בני עיר יקדשו, כמובן שמתם האלה בשבילי, זה מסביר את השני הכיוונים. או שכל מי שנתן את הכסף, נתן את זה עבור, שהרב אשי שם ראש המדור, ולכן הכל מתנקז אליי. זה כמו אמרתי במאצ'ינג, זאת אומרת, אני לא יכול להסכים לבין את זה, שאתה, בשביל מי אתה נותן? יש איזשהו מישהו שגיע, נכון? בשבילו אני נותן את הכסף, נכון? לא בשביל ה... הוא איזה גדול, נכון? כמו בקוז מאץ' וזה. או לכיוון השני שמה, גם מבני יקדשוע, עדיין זה מחמתי יקדשוע. הכל נובע כאילו ממני. אז באמת, הרבה פוסקים כתבו שהדין הזה הוא לא כל כך קל היום, כיוון שצריך כנראה, הרבה, לפי הרבה גישות, צריך איזשהו גדול הדור, איזה רב אשי, איזה מישהו באמת יוניק, מיוחד כזה, ככה שעליו נסמכים כל הקהילות וכו' וכו', בסדר? אבל שני הצברים האלה מוסברים לפי שני הצברים, כך או כך שתרצו. המשפט הוא מסתברא? הוא מסתבר די כיוון דה חשוב יתפה מכל בני העיר, לא צריך לילוי בדמי. זאת אומרת, כאילו הוא רוצה לומר דבר ש... כיוון שזה רב אשי, הוא הביג בוס פה וכו', אז ברור באומדן הברורה, גם בלי תנאי, שהכסף יצא לחולין. עוד פעם, אמרתי מקודם שאם עושים, באנשי העיר מוכרים, ואז, אז הריטב"א באמת גם נפסק הריטב"א הזה בפוחונים, הנקודה הזאת שמחדש, גם אם זה דבר שבאומדן הברורה, רב אשי פה זה, אז ברור שמיד הכסף יוצא, גם בלי שאתה אומר, כי בדרך כלל כתוב, אתנו אנשי העיר, במה, כאילו, אתנו על זה. לא צריך התנאיה, כי זה בילט אין בסיסטם, בסדר? הרבה, צריך למצוא את זה, אמרתי, רב אשי כזה, זה מישהו כזה, היום נתקוף את זה למצדים אחרים, פחות מצד של רב אשי. אני אקוב את זה מאחרים, מה זה קרח? אולי, בסדר? נאגף את זה מכיוון אחר. כן. לפי ההסבר שכולם משתמשים בזה, זה לא דין דווקא בבתי כנסת, גם התיבה בבית כנסת כולם משתמשים בזה, גם... נגיע לזה בברן הפרי מגדים, אולי למרחץ, אולי דברים ציבוריים נוספים, האם זה רלוונטי? אני אומר, גם בתוך הבית כנסת, כל המשנה פה זה בית הכנסת אופן תיבה, תיבה, גם התיבה בבית כנסת. כן, אנחנו, פרי מגודים, בכיוון שלך, אבל אפילו יותר רחוק. הוא טוען את זה לשני הטעמים אפשר. הוא טוען סליחה, טוב, נראה את זה עוד מעט, בסדר, נראה מה בפרי מגדים, את הנקודה, כן. נכון. אז אני אומר, הוא לא בא לשני הצדדים, גם אם הקדישו, הכל נובע מרב אשי, גם הקדושה, מה? לא, לא, זה בכנסת, אבל הכל תלוי בו, הכל העולם מתמצא בו, ככה יקרה משהו מעין זה. הוא אומר, הרי הוא צריך להסביר את זה לשני הצלעות. שני הסברים צריכים להסביר את רב אשי, מה זה הדת הדידי, כל בסדר. מה? כן. אוקיי, אז רגע, דקה, אנחנו, בוא נתקדם, זה טיפה, אני אחזור לדמים. זה לא דווקא שהוא גדול הדור, יש הרבה... יש דיון, הרבה יכולים להגיד לי שדווקא זה, זה שהוא מישהו שהוא אובייס כזה, זה משהו שהוא... שאני תורם לזה ישיבה, אז או שאני תורם לישיבה, או שאני תורם, זה ישיבה של רב פלול. אתה צודק, אני אומר עוד פעם, זה בחוק האחרונים באמת בהגדרה, בהגדרה מי הוא רב אשי, מה המיוחד ברב אשי, אם באמת זה דווקא שהוא ראש ישיבה, או ראש ישיבה, או הפוסק הדור, או שהוא אישיות מאוד קריזמטית, או לא יודע מה. זה, פשוט פחות נדם בזה, כי זה פחות, היום פחות נפקא מינה. גם בגלל שהדורות ירדו, אז כבר איפה יש לנו רב אשי, אבל גם פחות, זה נקודה, אמרתי, תקוף את זה מצדים אחרים. שלום מיקי פרנקל. בוא נראה איך הרמב״ם אומרים פה דברים ברורים בשמונה, באמת דברים ברורים שמותר לקרוא בכנסת, של כפרים שלא עשו על דעת בני הכפר. אבל בני הכרח הועיל ועל דעת כל אנשי הועיל המנעשה, שיבואו כמו הטעם הראשון של תוספות, נכון? אז על דעת העולם,
אין מוכרים אותו לעולם. אומר הכסף משנה, הווה לידי רבים, כלומר אין נער לבדם בעלים, אלא כל ישראל בעלים שלו. ככה גם הבינו ברשי, הרשי שהתחלנו בו, ואין רשות למכור אותם, ודעת רבנו כהראש, אפילו בידוע שבני כך בנו אותו, ולא סייע לאדם חיצוני, עדיין זה על כל העולם, והביאו אותו גם פירוש אחר, אבל זה עיקר. או בכל זאת ניתן עוד כמה נפקמינות, חוץ מהזאת שדיברנו בריטפה ופה, בין הגישות ונצרף את הגישה השלישית. מה הגישה השלישית? אומר מרן הגאון הפרי מגודים, אני ברוך השם, חייב להגיד, אולי בשנה יותר, אני מתחתה עם מתווה, שאתה לומד דווקא יותר אורח חיים, יותר קצת עכשיו שבת וזה, אז אתה רואה באמת את הרמת עמקות באמת של הפרי מגדים, משהו מדהים. זאת אומרת, זה לא שהוא בחר, עכשיו לומדים מוקצה סוגיה אחת, הוא נכנס, ואפשר בקיאות, ואפשר לא יודע. כל סוגיה, כל דיבור, אתה רואה איך הוא נכנס לעובי הקורה ממש. אתה יכול להגיד לפעמים, אולי יש דעות אחרות, אבל כל דבר הוא עד הסוף. לא הותיר שריד. ממש ככה. מדהים. לא משנה, גם סעיף הכי נידח, לא משנה, הוא בפנים. ממש מדהים. אז גם פה, הפרי מגודים, גם הפירוש שלו על השס, הוא מביא את זה, יש לו פירוש, כל כך הפירוש שלו על השס, אתם יודעים? בפירוש, הופיע פרק תשוט, ראש יוסף. הראש יוסף זה הפרי מגודים על השס. אז גם פה על מגילה הוא מביא, פה הוא אומר, כתבנו שיש ג' טעמים. הדה כרכים אינם נמכרים. מה ג' הטעמים? א', אחרים נתנו גם כן, ואי אפשר למכור חלקם. ב', אפילו בנו, הקדישו לכל העולם. ג', מה שלא הזכרנו, הועיל ורבים מתפללים בו חמיר הקדושתי אפשר להוציאה לחולים. הטעם הזה שכותב הפרי מגדים, שהבית יוסף לא הביא אותו. רואה, הבית יוסף הביא רק את שתי הראשונים, שדיברנו עליהם עכשיו. השלישי, מה? יפה. השלישי, שהוא בונה גם על תוסד, אולי היחיד, שיש פה לא מדיני ממוינס, שהם נתנו ולא נתנו, אלא מדיני הקדושה. ברגע שזה בכנסת של כרוכים, מה? שני הוא ברקדים. לא, פה הוא אומר, לא, הנקודה היא לא קשור. הכוונה היא שם זה על דעת כל העולם. לא מצד היקד, כאילו, פה הנקודה היא מה? שחומורה קדושתה, גם הוא אומר, הוא יותר קדוש, אתה יכול להוריד אותו ברמה. הוא קדוש, הוא סופר קדוש, בכנסת מרכזי. הקדושה הזה. ואז הוא מביא מספר, הוא אומר, הבית יוסף הביא רק שתי הטעמים, אני מביא את השלישי, והוא אומר ככה, ויש בכל אחד טוב ומודגש, חומרה וכולה. אם נתנו אחרים, לא מהן נתנו בני בדעת יחיד. כן? אם אחרים שילמו. מצד אחד, זה לפי פירוש מסוים, כולה בבנו משלהם. לטעם ב', הפוך. טעם ב', חומרה בנו משלהם, זה לא יעזור. הקדישו לרבים, אפשר למוחם כולה. ולאנך בית טעמים, זה כבר אמרנו מקודם, אבל לאנך בית טעמים, אם בנו להם אחרת, מותר למכור זאת הישנה, נותן לשני הטעמים הקלאסיים, אם בנו בכנסת אחרת, מותר למכור הישנה, למה מותר? זה גם לא פשוט כל כך, אבל לא כולם מסכים לפרי מגדים הזה, למה מותר לדעתכם? אם בנו אחרת, מותר למכור את הישנה. מדוע? כנראה, אז אני אגיד שזה באמת... על דעת הרבה, כי זה בילטין במוחלים או משהו כזה, זה לא מוכרח לגמרי לשני הטעמים, ככה הוא רוצה לטעון. אבל, לטעם השלישי הוא לברמים מתפעלים שמכל העולם חמי קדושה ואי אפשר לצפק קדושתה על הפלמאות. אם נגיד זה של קדושה, אי אפשר להזיז את זה, מה זה משנה שיש עוד בית כנסת? גמרנו, זה קדוש שאי אפשר להוריד את זה, אפילו לא, גמרנו. או, אז אנחנו נדון עוד מעט, מה יקרה כאשר הוא ידלדל על יושביו? מה יקרה כשהעסק הוא מתרועע לחלוטין? שקהילות נסגרות? נגיע לזה. אמר לכם, אתם שבחות זה, אבל פשוט הוא מופיע. עכשיו הכנס למה שאתה אמרת מקודם. לכולה, אם מוכרים שתהיה בית הכנסת, יפעל בעשרה שפירדם, מדיין מוצאים מקדושה. שעדיין. או, אז אני לא כך מבין, עד הסוף, אם הכוונה היא שעדיין יישאר, לא, אולי שמוכרים שזה יישאר במניין. לא להפקיע. אז זה יכול להיות, אולי. עכשיו מה שהוא אמר מעניין, גם מרחץ ומקווה. למכור מרחץ עירוני, מקווה עירוני, לטעם ג' מוכרים. למה? לא שייך קדושה. אין קדושה במקווה. הקדושה היא בבקנס, נכון, לטעם ג' הוא אומר, אין בעיה למכור מקווה. אבל לשני הטעמים הראשונים אסור, אתה לא רוצה להגיד ככה. למה אסור? כן, גם המקווה אולי שייך לכל, שני הטעמים הראשונים שדיברנו עליהם, כל הדברים הציבוריים, מקווה, יש עוד כמה דוגמאות לזה, אולי גם אסור. אתה רוצה להגיד את זה נפקא מינה בין שני הטעמים. אז הוא, אחרי למה זה קצת דק, אמרו, הוא רוצה לטעון לו. וישנה, בין אם הוקדש או שילמו, עוד פעם, עם הנפקא מינה שאמרנו מקודם, הרי הדבר הזה,
בעייתי, לא, לפי התנאים מרכזיים, שאסור למכור גם מקווה. עוד הפעם, אנחנו מדברים פה עוד לפני האופציה, לפני העוקפים. נדבר עכשיו על, על הדין היסודי. למה כרך בעיקרון אסור? לפני הכביש עוקף. אז מה הכביש עוקף? הנקודה שאני צריך לבדוק אותה זה כזה. ניסים, הכל בסדר? תודה. רוב 11, אמר רובי על הגמרא, לא שנו, שימו לב, אלא שלא מכרו, מה, מה, מה? סליחה. אז עוד פעם, אני פה לא אגיע לדין, אמרנו, או, אני יכול להיות עם אחר וכולי, באמת, באמת גם מקפידים על זה, עם חל מקווה. אפשר להשאיר קהילה בלי מקווה. בעיה, נכון, זה קריטי. אז לכן אמרתי, אולי כמו שאמרנו מקודם, יש אחר, הטעמים האלו טוען שזה מותר. אם בנו להם אחר, מותר למכור הישנה. עכשיו תראו מה אומר פה הגמרא בחצי. אמר רב, לא שנו אלא שלא מכרו שבעת טובי העיר במן השעיר, אבל אם מכרו שבעת טובי העיר במן השעיר, אפילו למישתה בישיחרא שופיר דומי. מה זה אומר? במה? מה הכוונה למישתה בישיחרא? בכנסת. לא, אז רש"י הסביר אחרת, בוא נראה מה רש"י כותב. זה נכון, אבל יש פירוש אחר גם. שלוש שנו שאין מורידים דמים. מדובר על הכסף, לא על הבכנסת. הדמים מקדושתם. אמרנו שהדמים מתקדשים, נכון? אחד בכנסת, הדמים, סרי, הדמים, קדוש, קדוש, קדוש. יש לך יין לשבת? דואג לך, אתה צריך. היה צריך להיות למזבן. טוב, ביחד. רגע, היה לו גרסה טיפה שונה. וגבר חשיבתו עומד בלו, כי היה חדום את הספרים, אלא שלא מכרו הטובים, אבל אם מכרו פקעה מרחבת הדמים, ותרס קדושתם. הדמים הללו, שהם קדושים, אבל אם ראשי העיר עשו את המחירה, גם הדמים יוצאים מקדושתם, ואפשר לשתות, כוונה היא לקנות בהם שחר, וודקות, בירות וכו' וכו'. נכון, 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 אבל הוא התחיל בדמים, ועל זה קיים המשנה, לכן הוא רצה רפרנס למשנה. אתה צודק, כי לכאורה בכנסת בעצם המחירה הוא פוקע. זה נכון, זה כאילו לא שלה, פשוט, מכרתי במדה שהדמים התקדשו ויוצאות. אבל חכה, עומר, המחוקת הזאת נגיע עוד שנייה, גם לייעוד בכנסת, עוד רגע נדבר, למה אפשר לעשות איתו? מיכאל? לא, לא, אני מדבר כרגע על הרגיל, אני לא מדבר על הכרחים, רגע, זה לא מבון. כרגע אנחנו מדברים על כסת הרגיל, הכפרים, על המחירה הרגילה, נניח כרחים אי אפשר, או, בסדר, עזוב את הנפקמינות מקודם, כשאפשר. כשאפשר למכור בגלל, בדרך כלל זה כפרים. בדרך כלל זה כפרים תרוסים וכדום. בסדר? להתעודד. רגע, דקה, דקה, תסתכל פה. רק דקה, רק... רגע, אם שובעתי בעיר, רגע. רק לסגורת הגמרא, רבינה היה לו בטילה דבי כנישתה, עתה לקמי דרבה, שאמר לו, מהו למזרעה? אמר לו, זיל זבני בשבעת טובי העיר, בזרעה. אז פה מדובר באמת על ה... לא על הדמים, לכן זה קצת דחוק על הכנסת, על השטח. יכול להפוך את זה לזריעה. אבל עומד נחזור לזה שנייה. רק הרשב"א מסכם פה את הדינים הללו, תראו ב-13. שלושה דינים יש. של כרכים לא מזדבנה כלל, אמרנו גמרנו. אין לו, אלא אם כן יש מלחם חשוב. של כפרים בשבעת טובי העיר. או באנשי העיר שלא מדעתם. ושל יחידים, כן, שכבית כנסת של תרסיים, אפילו בגימל, זה ירושלמי אומר, אפילו באדם מצומצמת מספיקה, זה בקטנה. אומר הראש, סקלו, עכשיו הוא חולק על רש"י, מביא את רש"י שזה על הדמים, תראו, לכשורה לפני הסוף, ב-14 בקטע פה, אפילו למי שאתה בישיחרא, פרש רש"י בדמים, והדין עמו, הוא צודק רש"י, שהדמים ברגע שהיה מאמן שהעיר, הדמים יוצאים לחולין, תקנה בזה בירות. משום דבר אחרי, העיר המתניתן, מה שאמרתי לך, המתניתן עירי, שעל זה ברבה, בדמים. מה עושים דמי הדבר? לוקחים בדמיו. ומי הוא, אומר הראש, הוא הדין, בית כנסת, יכול לוקח לעשות בכל צרכיו. זה נכון גם לצד השני, וגם רש"י רמז על זה. בכנסת עצמו, הקונה עושה מה בכנסת, מה בראש שלו? זה חידוש, ועמד בגבות מול מישהו, התפלא מה, איך אפשר לקראת בכנסת להפרות על מה שרוצים? אבל הנה, אתה רואה שכן. טוב, מדבר, כמובן שהמחירה תהיה, כרגע נדבר על הכפרים במעמד אנשי העיר. אז גם הכסף מותר, וגם בית כנסת, מה בא לך בראש? מה זה מה בא לך בראש? נהיה, אפילו ארבעה דברים שעשו חכמים. אפילו ארבעה דברים שמה זה חכמים, של, שמכיר, של גנאי, בורסקי, אורות, גם זה מותר. פה בכנסת לעורבה. מורה, פורש. אני רוצה להדגיש שלא יתבלבל, כי יש פה איזה בלבול.
אני לא מדבר על הדיון הקלאסי שדענו לפני 100 שנה, שעברו מבית מדרש ישן לפה וכולי, לעשות את זה מופעים, מופעות וכו'. אני לא מדבר, בסדר? יש הבדל, שם זה מדבר, ואז יחס לבוסק על תנאי, על תנאי, ועדות, כן? כי אתה רוצה לשנות ייעוד. פה זה סוגיה אחרת, זה מחירה. זהו, יצאנו המשחק. זה סוגיה אחרת. האם אני בתור, עכשיו הישיבה, רוצה להחלוף את בית מדרש למופעי שבת זכור? או לקפסולה בי. בסדר, זה ידענו, בקסט על תנאי, לא על תנאי, זה דיוק. כשאני מוכר, זה בו, הפכות לראש, וזה ככה להלכה גם. ברור שהוא יעשה זה מה בראש שלו. חידוש, זה נכון? אבל זה, ככה כמעט כל הראשונים כותבים. אני לא ככה זה מה בראש שלו. אם זה בממד אנשי העיר, מחירה כמו שצריך לעשות, מה בראש תעשה? וגם אדמים יוצאים לחולין. כן. איפה? כן, לא, זה לא שנו, אלא שלא, תקרא את הגמרא. אם לא מכרו שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר, אתה צודק. אבל מכרו שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר. זאת אומרת, הוועדה, במילים אחרות זה, אז הוא כבר לא בקדושתו. רש"י מתייחס למשפט הראשון. כשלא עושים את ההליך נכון, לא יצא בכנסת, והוא נשאר קדוש. כאשר עושים את זה במעמד הגבאים וכולי, ככה ראש וכל המסביר, ברור, אז גם הדמים וגם בכנסת עושים מה בראש שלהם. זה הדת בן אדם אחד. כן, לא משנה, הכוונה היא פה הוועדה מסדרת. מי שזה לא יהיה, זה יהיה. זה משתבח. אמרתי לך קודם, נו, אז מה אתה רוצה להגיד? זה היה בכנסת. זה לא כרשי. אז אמרתי, יש גרסה טיפה שונה וכולי, וזה כמה גרסה, לא משנה, אבל לא בטוח שלדינה, כמו שאמרתי, גם רשי והראש חולקים, הוא רק מאיר על זה. הרומר, רשי צודק, אני מוסיף שגם עוד עניין, כי גם האמת היא גם ראש זה, כי המסיפור הבא בגמרא, על מה מדבר? על הטילה של הבכנסת עצמו, ודאי, המזרע. כמעט מפורש מרשי שמכיר את זה. כן, נכון, נכון, נכון. אני אומר, אני מסכים, גם אחרי זה אומר, החפץ והדמים. בדיבור השני. אני לא נכנס לזה בכלל כרגע. אמרתי, זה לא קשור לנו. הראש זה מה שהוא כותב כנימוק. רגע, זה לא חבר בבבל, זה לא קשור דווקא לזה, לא, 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 זה לא קשור, זה קשור לדיון של מה שאמרתי מקודם. וסתכלו, זה בכולה מתנית, משך בראש העיר בשלא מכרו, משנה שדיברה שאסור להחליף וכל את זה, כשלא מכרו בטבע העיר, מה יש העיר, וכן הייתי לה, צריך גודל איזה רוב, אמר לבא שלי, לא, רק תקנה משבעה טובה העיר, ואם אתה עושה את זה בהליך הנכון, שבעה טובה העיר, אומר הראש, גם הדמים מותרים, וגם בכנסת, תעשה אם הלוקח מה שאתה רוצה, גם לתשמישי גנאי. גם יש משהי גנאי, אנחנו נראה לזה גם החרגה. גם שאומרים גנאי, לא כל גנאי הוא גנאי לגיטימי. כן. לא, זה נפוץ מאוד בחוץ לארץ. לדוגמה, למה אני אומר? אולי בכנסת הזה כבר זה אולם תפילה. בוא נעבור אותו לכנסייה. הרי זה הרבה פעמים משמש אולם תפילה, אתה מוצאים ספר תורה, שמים מה שצריך לשים, או מה שלא צריך לשים יותר נכון, ועכשיו זה... אז זה הרבה כתבו, זה טיפלוס, זה חמוס, זה חס ושלום. בורסקי סבבה, אבל זה... הכניס את הדת ההפוכה, מה? בבניין זה משהו אחר, כי יש חדרים שונים, בסדר. קראו לה בית כנסת, יושב את מימון. האמת, אולי בדובאי, אולי זה באמת בחינת כרכים. אולי כולם מתקבצים, היום כולם מטוסים דובאי, דובאי. כולם, כל הישראלים, כל הזה, כל העולם. כבר מרכז העולם הפך להיות דובאי, לא? כמעט, אני כבר לא יודע מה מחפשים שכך, אבל... כל פנים, עכשיו אני רגע, זה דעת הראש. הרמב״ם דומה לראש, אבל שונה. בוא תראו את הרמב״ם. בני ה-15, בני הכפר שרצו מקום בכנסת, או בחולי, או לקנות בדמיו תיבה, או ספר תורה, אתה צריך להתנות על הלוקח שלא יעשה, לא מרחץ ולא בורסה כיסים, או לרגע. זה, רגע, זה כשאתה מוכר עצמאית, ואם ייתנו שבעה טובי העיר, יאו, כך מותר לעשות כל אלה, גם אורות, וילה, כמו הראש. החלק הראשון זה כמו הראש. מעמד אנשי העיר, אביחי, הרי עושים מה בראש, בסדר? זה כמו הראש. עכשיו ההמשך, וכן אם יתנו שבעה טובי העיר מנושי העיר, על מותר אדם שיהיה חולין, הרי הם חולין, שיקחים אדם מהם בונים בכנסת, טטטטטטטטט. מה הוא הדגיש פה? או? שגובים, שעושים מקבית, לא מדבר פה על מכירה. שום דבר לא חילל את ה... לא, אין בעיה, לא. שנייה. רגע, זה בסדר, יכול להיות משהו, רגע, אומר, כשלוקחים אדמים, בונים תיבה וכו', אבל השאר יהיה חולין. הרמב״ם מחדש לנו, ושונה מהראש, שהכסף, גם במעמד אנשי העיר, הרי הוא קדוש. רגע, רובו קדוש.
וצריך לקנות בזה משהו שעולים בדרגה. עולים בדרגה. המותר חולים. המותר. אני בסברה, מה? כנסת לוקחים תווה יעדם אותה. אה, בסדר, הבנתי, לא, אולי... זה השאלה, טוב. לא, בסדר, קנית תווה, אני אומר שומר, קנית תווה, נשאר לך מהתווה. בסדר, לא משנה. בדרך כלל המותר זה פחות, אבל בסדר. לא, אני לא בטוח שאפשר. זה המותר. מותר אדמים. אני מוכר את כנסת זה לקנות חומש. ואז נשאר לי עוד 2 מיליון שקל. לא, תאר לי מהכסף של כנסת. עוד פעם, אני רק רוצה להדגיש, כמובן... ברור, ברור. הרי הראש התיר את זה מיד. בלי שאלות. הרמב״ם עשה זה, מאיפה הרמב״ם מביא את החילוק הזה בין חלק הולך לתיבה וחלק הולך המותר לחולין? חופץ, בסדר איתנו? שלא ישכחו את הכסף. בסדר, מיושר? תעמוד, אני עומד, תעמוד. אוקיי? אני אסביר עוד פעם, הוא אומר שהחלק מהכסף הולך לתיבה והשאר חולין. הראש אמר, הכל חולין. כל הכסף חולין. אז זה הכסף מי שמביא פה שני רייבדים. בהתחלה, על הנקודה הראשונה, כתב הרייבד ב-16, אין זה מחובר. יכול להיות על דלת דברים הללו, ואם אמרו שיכולים להתנות לזורעה, הוא הוטל חרב, לא אמרו לחלל הבית של התפילה. הרייבד, מה פתאום? נגד הרמב"ם ונגד הראש, על הנקודה הראשונה קודם כל. קודם כל, אסור לעשות איזה גנאי. מה שנאמר שזרו, כי כבר זה היה טל. וזה כבר חרב, אז עשו טלמיזרה, בסדר. אבל לקחת לך תחילה כבר, וכסף להפוך אותו לאורווה, או לבורסק, יחס ושלום, אומר רייבד, שזה מקום התפילה. מי, מי אומר? איפה? אז אמרתי, לרייבד יש גם גרסה אחרת פה. יש שם למישדח ב... לא. איפה, איזה מקום? מי, מה זה אומר? מה זה אומר, נו? נו, מה צרכי רבי אליעזר? בורסקי נראה לך? כל צורך. כן, מה הוא עשה? מה הוא אדם הזה? פלפל? מה? מה העבודה שלו? אני מסתבר, מה הטענה? לא, מה? זה לא ראייה, בסדר? רואים, זה לא מזה קושייה לרייבד. הוא אומר, ברור לו, לדעתו, זה לא נפסק, ההלכה היא לא קרבד. ברור שאני חלקו עליו. אבל הוא טוען את זה, ואם הוא מסביר על כסף משנה, תראו ב-16, נראה שהרייבד גורא, אינו גורס ולמישתח בפירה. היה גרסה לשטוח בפירות. אלא ולמישתה בי שיחרה, שפיר דמי, הוא מפרש, דיינו לשתות בדמיו, כמו רשי שיחרה. שפיר דמי, אבל השתמעו שלו, כמו רשי, זאת אומרת, הוא גרס, כמו שקראינו את הגמרא, למי שתי בי שיחרה, דהיינו מה? לשתות בדמיו שיחרה, אבל לא לבזות בית כנסת, להפוך אותו ל... מה הראש הביא? לא, המשנה שלנו, זה משנה שלנו. מה? לא, זה לא, זה לא קורה. עכשיו, הנקודה, זה הנקודה של הרייבד, על ייעוד הבית כנסת. הנקודה השנייה, היא, הנקודה השנייה, זה איפה, אמרתי לכם, איפה הרמב"ם מביא את המותר הזה. זוכרים? אז הכסף משנה השני פה, ב-17, רוצה להביא לזה מקור. אני רוצה להביא לזה מקור, דווקא למותר מהן את נאי, אבל לכל הדמים לא, דמקן, מה התחילה כשאתה בכנסת? אומר הרמב״ם, צריך להיעל את הבית כנסת על דבר שהוא, הרי אמרנו, הקדושה עוברת לדמים, ואם את הדמים אתה גם מפקיע, אז מה נשאר מהבית כנסת? תבין, צריך לעשות חוק שימור הקדושה. לקחת בכנסת, העלית אותו סתם, הורדת אותו לכסף, כן? קדושה סדומים. קדושה סדומים תקנה תיבה. אבל חוק שימור האנרגיה הרוחנית, אי אפשר להפקיע לגמרי, לכן כל הדיון על המותר. כן, ואז הוא בא ואומר, אבל מאיפה המקור? ורשי והראש עוברים לכל אדום עם הנתנאי. תנאי הכוונה היא, מה שאמרתי לכם, המעמד הנשאר, אומרת, נאמרים, אנחנו מוכרים את זה על דעת זה. ומכאן אחרי, למה שכתב רבינו לשרי רבא, הוא אומר, אבל מכרו שבעה תבהר מהנשאר, אפילו למי שתביא שיחה שפיר דמי. ואם כדברי הרייבד, להוציא את הדמים לחולין, איך ידר ואמר דילים קרו ואותירו מהן את נאי ושובה תבהיר?
דווקא למותר, אבל לא לכל אדמים. ועוד מה שכתב לכם, אמר אביי למשתו בשיחה שפרדמי, לכמה דפלי גלס, בואו שנייה וכי כמה מעני בתנאי למותריהן, עוד ואביי, ועוד שרב העניין להיד רבינה, תלה בשיחה. אז קודם כל, נתחיל מהסוף. הסיפור הגמרא של, של תילה דבי קנישתא ודאי שזה לא טוב לרייבד. זה בסדר, אולי הוא לא גרס, כי זה יאללה בכנסת עצמו מדובר. אוקיי, עכשיו, מה שאומר עכשיו הדברים האלה אומר, יש סוגיה, לא הבאתי, בדף הבא, בדף כף זין, ששם כן דנים, ויש מחלוקת, פה אומר רבא דבר, לא שונו לטובה, אי לדנה, יכולים לעשות מה שרוצים. זה אומר רבא, פה בצורה, ללא חולק. אבל אומר, עובדה, יש סוגיה לעוד דף, בדף כף זין, שדנים שם אביי ורבא נחלקים על מותר הכסף, ומותריהן. אז אתה רואה שדין הזה לא פשוט, אלא מה צריך לומר? אם יש סוגיה נוספת, צריך לומר שבאמת פה רמם לקח יש דיון של מותריהן, זה דיון של דף כף זין, חלק בין עיקר למותר, אוקיי? שבאמת, ושם הוא פסק רבה שעיקר לבכנסת מותר מה בראש שלך, תעשה לצרכיך איזה, איך שאתה רוצה, אבל אצלנו מדובר לא על האדמים, אלא על תפעול לבכנסת לכל צורך שהוא, על ה... לא, אני לא יודע אם כתוב, יקרתו מותריהן. גבו והותירו. כך כתוב לשון הגמרא, דווקא וזיין, זה הסוגיה הבאה. לשמש הבא, לשמש הבא היא ורבה, שמש ודאי יש מחלוקת. אז הוא אומר, זו שתי סוגיות. הסוגיה שלנו עוסקת בה בכנסת, למה הוא הולך, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. ותפוך מרשי. אתה בכנסת, רשי דיבר על אדמים ואז גזר הפוך. אומר הרמב"ם הפוך. דיברה על יהודה בכנסת, כמו הסוגיה של הטילה, שזה על גוף הבכנסת. וזה אפשר לכל צורך שהוא אמר, נכון? סוגיה בדווקא וזיין, דנה על הכסף. ויש מחלוקת המוראים, הוא פוסק עיקר, לא, עיקר נשאר, מותר, תעשה מה בראש שלך. ככה טוען כסף מי שבדעת הרמב״ם, יש עוד סוגיה, איך הראשון הולכים? שאלה, אני אכנס אליה כרגע. עכשיו, את כל הבליל הזה, של שתי הסוגיות האלה קצת, נחבר את זה גם לשולחן ערוך וגם לדיון של הפוסקים, זה באמת מרתק בכמה וכמה סוגיות, וכדרכם, פה תמיד גם פה, השוטים תמיד ממציאים את עצמם מחדש, מה שנקרא, ויודעתם עוד רפרנס, עוד גלולה, עוד נקודה, שממנפת את העניין. אז אומר, שכן אורך ב-18, ועד בכסף נמכר הנמילה של כפרים, שלא נעשה לדבר כפרים, ולכן יכולים למחרו, מכל מקום במאוד נשולם מקדושתם, ולא רשויים להורידה מקדושתם, והם כשמחו בני העיר, לא מדעת הפרנסים. אבל אם הסכימו תיבת העיר באותו מחר, ואומר אנשי העיר ראשים להוציא אמהות לכל מה שירצו, הם קיבלו מהעיר במפורש ברור מחר זה, אפילו יחיד, כי לקחו את המורבה שלי, זה בסדר. הגה לא משנה לי כל כך, רק 19, כשמוכרים בכנסת יכולים למכור ממכר עולם, ויעשה בו מה שרוצה חוץ ממרחץ ובורסיקי, אבל אם יחרו תובע העיר, גם זה אפשר. ראינו כמו, לא כהרייבת, כמו שראינו, רמב״ם בהראש, שאתה מוכר במה תובע העיר, לכל צורך שהוא, הדבר הזה מותר. עכשיו, אם, מה באמת ההגדרה בזה, בכפרים וקרחים יותר ספציפית? אז יש פה חידוש מאוד מאוד יפה, מעניין, שעליו בנו הרבה במסורת הדעות של מסעד בנימין, הגאון הגדול, הוא שואל שאלה קצת אחרת מהדיון שלנו, על סתירת בכנסת ישן ובנו חדש, מה? התקלת אותי. אבל הוא מופיע הרבה במגן אברהם וזה, אני לא זוכר שמי זה. הוא תבדוק לי בינתיים פרנקל מי זה המרן המסעד בנימין. אז תוך כדי תנועה הוא מביא פה חידוש מעניין שדענו, פתור בתשובה שלו. כל שעושים על פי שבעת טובי העיר, בסדר, פשוט שוכלים לו חוף, יגיע קדושתו, זה לא בעיה. אז הוא בית רשי וכולי, הוא דוחה את הרמב״ם, אומר בהמשך, בכסף שלוקחים תיבה, לא כדעת הרמב״ם, לא רק כל הדברים לחולין, הוא אומר באמצע הפסקה הזו, אלא כל הדברים יוצאים לחולין ואין לקדושה כלל, כרש ורוב המחברים. גם לא כמו הרייבד שראינו מקודם, הלוקח עושה מה בראש שלו, אם זה ברור, הוא יחידה. תראו איפה שכתוב, ודש הרב הבית יוסף, בסימן קופן נגימל, וידי עברי המורדכי ורעביה, ובמעד אנשי העיר לא בעניין שכל אנשי העיר יתרצו. בפירוש, אלא אפילו כל שמחו שבת טובי העיר בפרסיה, ולא בצינה, ואשר לא מיכור, מסתם אני אתרצו, מדי לא מיכור. כן, אם אתה עשית מה שנקרא מכרז. אני לא צריך לשאול אחד אחד ולהגיד כן, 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 כן. עשית מכרז, וברור, כל עוד לא מיכור, העסק הוא זורם. בדיוק. יכול? לא, כמו שעושים במדים מכרז, אתה יודע, מפרסמים, ואז מי שרוצה להתלונן, וכולי. וכל זה למה ירעלה כשמחו שבת טובי העיר במעמד אנשי העיר כשבארנו. אבל אם מחו שבת טובי העיר בלא אנשי העיר, כמו בצנאה, או שמיכרו, אף על פי שמכירתן מכירה, הדמים כמובן קדושים. זה לא יעזור. זה כמו הדין היסודי, שהדמים נשארים בקדושתם. יש להם דין שבת טובי העיר? כן, זה הגבאים והחיים של הוועד.
זה מה שאמרת, תרגימו את זה האחרונים לבד. בנימין אהרון? צלניק. הוא חי בערך במאה 17, 18? 16. 17 היה רב בבת ארבע. בבת ארבע ארצות. יפה, כן, יש בו, הוא מבוא הרבה במגן אברהם. כתוב פה ששלחו נפשוטי אמרם נפשוטים, כן, כן. עכשיו נראה, אני רוצה להגיד לעיקר חידושו בעניין שלנו, מה זה כרכים. אז תראו, חלק לפסקה... אני לא יודעת שבאת התחום הגדולה, שאם החלוש לא מגיע לדיני העיר, אז הכסף נשאר גדול. נכון. ודאי, זה דין הרגדי גמורי. מה, אבל את שבעת טובי העיר? שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר, לא שנו. נכון. שבעה כאילו בהסכמה, בגיבוי. זאת אומרת, לא, עושים הבא, זה לא פה, אתה רגיל לדמוקרטיה פה במדינה. בדיוק, אתה רגיל לנורמה פה, שזה כביכול דמוקרטיה. אבל לא, שם זה עובד אחרת. עכשיו תראו מה אומר פה, בהדב בכנסת, בפסקה אנדלג אחת, נמכרת, הנמילה של כפרים, שאין באים ממקומות אחרים לעשות אלה לבני הכפר לבדם, אבל של כרכים שבאים, לא. ומה שמדי זה, כל שבאים אנשים לשם מקומות אחרים, זה נקרא כרך. ועוד, אמרינן, תרסיים בירושלים אחרו, ירושלים כרחו, כמה שבצורך תרסיים זה נקרא כפר. אמנם, כל מקום תשכיחי רבים מאלמה, שבאים להתפועל שם כגון מקום שהסוחרים מתקבצים תדיר לסחורה, מסתם מתחילה כשבנו, על דעת זה בנו לכולם, ויש את זה נקרח. אומר דבר קצת יותר מחדד לנו, לא סתם שבאים להתפלל, זה כאילו נבנה על דעת זה, זה איזשהו מטרופולין, איזשהו מקום שבאמת, שימו לב גם סוחרים, מתקיימים שם ירידים, ומתקיימים שם התוועדויות, איזה מרכז הירידים, זה לא סתם, לא מעלה דומים פה, מקום תקוע, כן? זה מקום של התוועדות. וזה נקרא כרך, זה לא ש... אפילו אם באים הרבה, אבל אם יש שם מקום להתוועד באזור הזה, להיות באיזה מסחר, להיות באיזשהו... זה נקרא כרך, איזשהו מקום של התוועדות. הרבה פעם, כמובן זה לא דומה, הגדרים לא דומים, כמובן מה שהיה פעם, אני לא יודע, מעמד המחסי הזה יותר טוב, לא יודע... אבל כנראה זה פר התקופה, אתה יודע, לפי הקשר התקופתי, מה שנקרא. אני אגיד על ימין הזה, של מי בונה את הכנסת. מה זה מי בונה? זה סתם מהכסף של המדינה. אז בונים לשכונה. או המדינה? של כולם. ולמה ההבדל היה קודם? או אם זה יחידים, מביאים תמיד. לא, או המדינה, לדוגמה, המדינה שמשקיעה בפרקס עתיקים, אז באמת, זה באמת הגיוני. אבל עוד פעם, בדרך כלל זה גם מקומות, כמו בעיר העתיקה, יותר תיירותיים, יותר שאפשר להגיד, כל הסוחרים מוכרים שם את הסדקיות שלהם, וכל הבורגרס בר בעתיקה וכולי. בסדר, אבל זה לא הנקודה. השאלה בפועל, באים לשם, מתקבצים סוחרים, מקום שהוא הומה. אז אני אומר, אז לכן האחרונים, עוד פעם. נכון, נכון. אבל זה לא בא, אבל זה לא כנראה בא בפני עצמו בלבד. ככה הרבה האחרונים אותנו. צריך, קודם כל צריך להגדיר כרך. לפני מי נתן, זה יהיה כרך. מה זה כרך? כרך זה מקום שיש בו התוועדויות רציניות. לא, בסדר, זה שנותנים כמה גרושים, זה לא הנקודה. וכולנו, הקומה התוועדה גם נהיה עוד פעם, כמו שאומר לך, סוחרים תדיר באים, בנו על דעת זה, אז היו ירידים, סוחרים, לא נתנה המדינה כמה שקלים. זה מקום... אולי, מקום, עוד פעם, כוונה היא... אתה רואה חמה ושוב. יכול להיות. אני שמרים מה שראינו בראשונים, זה... איזה סוג בית כנסת זה? כמה על העיר? כמה אנשים יש בעיר? שאלה מה כאילו, מה ההבדל הקוני בין הכרח ל... טוב, אז בואו ננסה לחדד את זה טיפה יותר, יש עוד כמה... מה ההבדל הקוני בין הכרח ל... בדיוק. לא, אז הוא אומר, קודם כל, מקום שהסוחרים עומד נדייק יותר, תלוי מסתם המתחיין כשבנו על דעת זה, כמו שהנה עכשיו בונים, אם בונים איזה, אמרתי, בונים איזה מרכז מסחרי גדול, וכל הבונים את זה, עכשיו כל הזה יבוא ועושים את זה. זה חלק מהעניין. שנייה. הנה, תראו בסוף הפסקה הזו, נלמד ממנו, דכל אחד דאיק המקום סחורה, ורבים מתקבצים שם לסחורה, מסתם על דעת ידידו, זה ההבניה, יש מקום גדול על דעת כל העולם, והוא עדינה ממקום שיש שם חכם, ואב בית דין למעלה שמתקבצים, וצריכים לעובד לתורתו, זה אותו עיקרון, רב אשי, היה איזה קיבוץ גדול, בעצם רב אשי זה היה קיבוץ הרוחני, יש קיבוץ גשמי לירידים, למסחר, ויש קיבוץ לשמוע את תורתו של רב אשי. זה לא פחות גרוע מזה, נכון? ודאי, וכן שהיו באים לדין, למשפט, כל העסק הזה, וזה על דעת העולם בנו, אבל אי בריר לנו, אומר, שלא בנו על דעת אנשי העיר לבדם, אף אחד שחיר רבים, מאחר שדעתם היו לא עושה בבינה, אני גם לא בנו את הדעת האחרים, וזה ברור שלא.
דבל בשביל בלשון הראש, משהו כל שרבים באים להתפלל מסתמה הקדישוה, כמו שאומרים בלשון הראשונים שאתם הערתם, מה זו שרבים באים מסתמה, בלי יותר מדי התניות, ולא באים שדעת אנשי עיר בעדת הדאחי, שמש, שכשאני בונה את זה, אני בונה את זה על דעת שיבוא המסחר וכו', כן? אלא המציאות עצמה שבאים רבים זה מספיק. קודם כל, לשון הראשונים, מה שאתה בניינת למילתא. כשאני בונה, עבור מה זה נועד. עבור מה זה נועד, מה ההקשר הרחב של זה, שיבואו רבים ממקומות שונים. אוקיי? ועוד נראה, עכשיו הבא, זה, עוד, זה, לא, זה חצי חידוש. כי עוד זה עוד יבוא הבא. פעם החידוש המעניין שלו. ועוד נראה, זה דווקא בימי התלמוד, לא הכוח ביד שיבת טובי העיר, במקום מעמד אנשי העיר, למכור בכנס של קרחים. לפי שאותם שבעה, לא היה שום יכולת של אנשי הקהילה. אפילו בכפרים אנשים העיר מוכין, אין כוח באדם להוריד דמי קדושתם. לברק שאשר מתרצים, באים שכל העולם יהיה מרוצים. זאת אומרת, פעם, באמת לדעתו, לא היה להם כוח רציני לוועד הזה. לא היה להם כוח אכיפה, שליטה על העיר. הם לא... זה היה בקטן. אבל, בזמן הזה, שמנהג הקהילות להעמיד מנהיגים ופרנסים, ונותנים בידם מקל ורצועה. יש להם יכולות, פעם לפחות, על אנשי הקהילה, לעשות כזה בחזקי הקהילה, אין, צריך לשלם, צריך להגיע בזמן, לא יודע מה, יש להם סנקציות, אין חילוק בכפרים לקרחים, ובכל יש כוח ביכולם למכור אפילו מישהו בשיחה, ויוצאים לכולם וכולי וכולי. דה מתחילה כשבנו, מנהיגי הקהילה תלו אותם וכולי. כבר שלנו יש היום, אומר, מנהיגים רציניים וכפייה, אין דין בעצם קרחים, הם עושים מה בראש שלהם, יכולים לקרוא, אין את ההגבלה של הקרחים. אז כמובן, אתם מבינים שזה עניינים של הקשר ודורות. מי אמר שקהילתו שלו והאזור שלו, דומה לקהילה שלנו וכולי, ובאמת הרבה מאוד אחרונים, גם המשיב דבר, מי זה המשיב דבר? נו באמת. נו? מרן הנציב, מוולוז'ין, משיב דובו, העמק דובו, רחב... רבותה, יש דברים שצריך לחקוק בלב. מה זה? מי זה משיב דבר? זה לא כזה קשה. אם יש לך עמק דבר, רחב דבר, זה... מילא, תגיד מרומי שדה, אז זה מילא, כי זה לא אותו שם. אבל פה דובור, זה... דובור, דובור, זה גזרה שווה. נכון, יש גזרה שווה דובור, דובור. אז מרן הגאון הנציב, הוא באמת קיבל את התשובה הזאת. יש גם שאלה מאוד מעניינת פה על ה... בכנסת פה, פה זה על פריז, זה מאוד מעניין הדבר הזה. ו... הוא לא קיבל את העניין הזה. תראו באמצע הקטע, לפי זה מסופקן, אם יש כוח על הגבי בית המדרש, לעשות בעל כוחה של החבורה, אפילו אם מוכר השנית, אפילו מה שהוא אומר, מסעת בנימין, מסעת בנימין, אינו אלא נעימה, שאם מסכימים, יכולים למכור אפילו בקרחין, אינה שנייה, ואז הוא מחורג את זה, לדעתי שפיר כתב במסעת בנימין, שאם זה הנתובי העיר יכולים לעשות בעל כוחם, כאילו הסכימו, אבל אני לא קיים על האחי. אני קיים על הדבטם הקרחים שעשו על דעת רבים, ולא מעני אפילו כולם רוצים. הוא אומר לו, עדיף את זנטו והעיר, אפילו יש להם כוח, קודם כל אין להם כוח על האנשים מהעיר אחרת. הוא אומר, אני לא מקבל את זה. אני מקבל, כמו שאנחנו הבנו בהתחלה, שאין דבר כזה שהם השולטים. כן, אנחנו כמו שבנו, איך הבנו בהתחלה? זה נבנה על דעת העולם. בשביל רבים. לא שהכל תלוי באנשי, בגבאים, אז הם שולטים, אז הם מסרסים את הכל. לא, אומר, לא נכון. אנחנו, אין כוח על אנשי, אם זה נעשה בשביל שיבואו רבים, כן? עשוי על דעת רבים בכל העולם, לא מעניין אפילו אם כולם רוצים, למה לא? כי לא כולם בעלים, כמו שראינו בהתחלה, ברשי ובאחרים. לא כולם שולטים, אז מה אם טובי העיר יש להם כוח? זה לא רלוונטי. חוץ מזה, נדון גם מהקרה שאין להם כוח, כמו היום, שאין להם מקל ורצועה, זה בכלל לא רלוונטי היום. אבל גם הביאור הלכה, לא כזה די נטע מהחידוש של מסעת בנימין, אבל אומר, העיקר פה הטענה של הנציב, לא בא נחזור על זה, לא מעין אפילו כולם רוצים בפירוש, אפילו אם כולם ירצו בפירוש, הגבאים, התושבים, לא יעני, למה? כי זה עדיין נועד לכלל, וכל העולם, כל העולם שייך בכנסת הזה. מה זה ההמצאה הזאת, בסדר? לא יעזור כלום. אז אמרת, עדיין יש אחרונים ש... הלכו עם החידוש הזה של המסעת בנימין. עוד פעם, השאלה הוא רלוונטי לזמננו, זו שאלה מעניינת, כי אין לנו מקל, לגביים אין לנו מקל ורצועה. אם לא באמת יש להם יכולת שיפוט. אבל, בואו ננסה להתקוף את זה מאוד זווית הנושא הזאת, יש פה את חלקס יעקב מציריך, הרב הגאון מציריך, והוא נשאל שאלה על בולטימור, שיש שם בכנסת עתיק, תראו ב-22, ש... חולק על העתיק. איפה? כן, ברור שהוא חולק עליו. אמר לו, זה בכלל
לא אתה, זה לא קשור. לא, מכיוון שהוא מסתכל על כל העולם, במילא יכול, ודאי. מה זה יעזור לי שם, גם אם יש להם מקל, אפילו יש להם מקל, מה זה יעזור? לא משולטים על העולם. מצד זה לא עוזר. אני לא מדבר, יכול להיות שגם במציאות של ימינו, אולי אין להם מקל. עזוב, אבל גם יש להם מקל, אני הולך בגישה שהסברנו בהתחלה, והוא גם מתמודד מול הראש, שזה מראש הולך לכל העולם, אז מקל על הקהילה, מה זה עוזר לעולם? כל העולם שותף בזה, כל העולם. מה יעזור אותו? מה? אז בבולטימור נשאל ככה, בכנסת העתיק של לפני 130 שנה, עלי יהודים חרדים מאשכנז, הרי באמת הייתה אז הגירה, כבר התחילה הגירה לארצות הברית, רגע, כבר, באמת, תחשבו, זה 60 נכתב התשובה, 130 שנה אחרות, זה בערך התחילה הגירה, כבר אז, הרבה לפני השואה. כן, כן, משהו כזה, מאשכנז צידה, ולפני 50 שנה מסרו ליהודי פולין, ואתה נתרוקן, חסידות, ואתרוקן חלק עיר ראו מבני ישראל, בני חם. זה מה שהתלהבת? לבני חם. הבני חם שבאו לדור כנוג בארצות הברית, מה עושים איתם? והרוב הלכו למנחת עולמים, וקיצור קושי יש מניין, והחליטו הנשארים מהחברה למכור בית הכנסת. והשאלה מה לעשות אם למכור לבית חרושת, או למחסנים, או לסוסים, ביד הווי, שהקונים משתמשים לקורבות סוסים, וכמה פעמים ראיתי שקונים מתחילים לעשות תיקונים בבי, פחו לעשות מקום שהיה מלפנים בארון קודש סוסים, בית הכיס רחמן אצלון, אבל זה קורה. מה לעשות עם העסק הזה? או אחרי זה, לעשות היסטוריקל מיוזיאום. רואים? היסטוריקל מיוזיאום. מה, מה, מה? כעת נזדמן להם קונה, מה זה הולכי קדימה? מה? פרוגרסיבים. לא הבנתי. אוקיי, שרוצים לגלל זה לצורך מיוזיאון, היסטוריקל מיוזיאון. שזה חצי צרה, מאשר אהובה. ולא יקבל צורך קיצור, וכו' וכו'. אם למסור להם. אז פה, בעמודה השמאלית, הוא מביא כאן את שתי הבעות שבעיקר דנו בהם. א', אם זה קרחים. ושתיים, מה עם הרי וד הזה שראינו מקודם? כי לכתחילה כן חששו, לא אמרתי לכם. ואז הוא אומר דבר מעניין. גם פה, תראו באות ג' קודם כל, לפני האות ג' באות א' הוביל את החתם סופר, שחתם סופר מאוד מאוד כדרכו חשש ואמר לא למכור בתשובה למד א', גם אומר כשיש היתר לא למכור, ואפילו לא במקום קרחים אסור למכור, וגם זה למה? בגלל, בעיקר גם בגלל חילול השם. מה יגידו, מה יהודים הולכים בית כנסת? מה זה? זלזלו בהם? קיצור, גם כשאפשר, מאוד מאוד יצא, אפילו היתר של רוב האחרונים, שעוד לא הבאתי, אבל בסוף נביא את זה, איך נגיד זה כבר עכשיו, אבל זה הופיע בסוף, המאבית והמגן אברהם פסק אותו, שכשאין מניין כבר אפילו בקרחים אפשר למכור, באמת אם זה יתרוקן, כמו בזה, כבר אין, אין קהילה, כבר העסק כבר ממילא נגנז, אז אפילו על זה אחת הוא אמר, לא, זה חילול השם, זה לא טוב, ומה יגידו הגויים, זה לא טוב. בסדר? אז, אבל זה החתם סופר. אם הם, כן? אז אומר בג' תראו, הנה בתשובת פני יהושע, אותו עיקרון כמו שראינו במנסת בנימין, רק יותר בפורט, לא נמצאו קהילות במדינה של יושך דין זה של קרחים, כי אם בקהילות שיש בהם הרבה ירידים בשנה, וחונים שם כמעט חצי שנה. זה אפילו לא יריד שאנחנו מכירים באים לשבוע הספר, וקונים והולכים, לגן הפעמון. אלא יריד הכוונה שמשתקעים שם, כמו שפעם היה, שהמאורשו היה הלך ליריד, והולכים כמה חודשים, מקמים מועלים וישנים שם. זאת אומרת, זה באמת, באים דיור לזמן. זה כרח. דעת זה כדי שלדעתם, צריך להיכנס בכנסת, לא שהוא בגיל לשבוע הספר והולך. זה לא זה, שיש באמת עוד חצי תושבים, נקרא לזה. לכמה, וזה נקרא קרח, כן? אז הוא אומר, אחרי זה מדלג, זה התשובה של הפני יהושע, כל העסק הזה, ואז הוא אומר, גם הבית שלמה הלך עם הפני יהושע הזה, ואז הוא אומר, ואף החתם סופר החמיר בזה, שזה כן קרחים, הוא אומר, זה דווקא המקומות שלהם שיודעים בכל העיר ושייכים זה לזה, והיה נכרח כל העולם, ובקרה בארצות הברית, עירות גדולות, הרבה גויים, ארצות הברית פה בבולטימור, יש פה כמה יהודים שם, כמה יהודים שם, כל אחד פזור, אין איזשהו משהו שמחבר לקרח גדול, הכל הוא ככה מסכן וכמה, פעם באלף שנה מגיע איזה, בסדר, אני אומרים, אחרים, אז, כן, בא איזה פעם איזה אורח, זה גם איזה נס, או איזשהו משהו, זה לא דומה למה שחתם סופר דיבר, ששם היו קהילות באירופה יותר
עם דרייב בפולין, המרכז היה, לא, מהמיגרס לברית, בקושי אז הגיעו יהודים, וגם זה לא המרכז היהדות, בוא נאמר את זה, כן? וגם הדירות, יותר מזה, היו שייכים. באירופה, גם הדירות זה נכון, האירופאים, חלקם קונים דירות, אמריקאים, שפה אמריקאי, מנחש שההורא, זה אמריקאי, לא? נכון? הרבה באמריקאים שוכרים דירות, נכון? הרבה אמריקאים לא גרים, גם גרים 100 שנה, הם שוכרים ל-40 שנה, 50 שנה, נכון? יש שם תרבות אחרת. המון, המון אמריקאי, מה? אז רגע, שנייה, לכן הוא אומר, רק דקה, דקה, פשוט שומר, הוא אומר, גם פה, ממילא אנחנו בארצות הברית, כל היהודים דרים בסחירות, וכולי, ומשנים ממקום למקום, אז הכל הוא מאוד מקומי ו- ולא מתפתח, נקרא לזה. אין פה קרח, אין פה שום דבר. אז אין בעיה, לכן הוא מאמץ את הפני יהושע, ובוודאי שזה לא דין, דין המים, כסף כאלו, אין להם, זה כמו תרסיים. בסדר, קח את זה, תמכור את זה, אין בעיה. למכור את זה, אין לנו גדר של קרחים בכלל בארצות הברית, פחות של אז. אני לא יודע אם היום, פחות של אז, באמת היום, מטרופולין, ניו יורק, וזה אולי שלדון. אבל אז הכל הוא היה בקטנה, בג'וגור. זה לא הנקודה. וכמובן הוא מסיים בדלת, תראו, אומר, כל מה שנהגו למכור בכנסת, שיש צורך בהמאות, לבני הקהל, וודאי שראוי לחשוש לרייבד, ולהגיע לביזיון, וודאי עדיף, לכן הוא מסכם ואומר, פה בעמודה הבאה, ש... כדי להרוויח גם את החילול השם של הזה, עדיף להביא צלמים וכו', ולכן תן את זה ליהודים האלה. ההיסטוריקל מיוזיאון, תן להם, אשר שאלה יבואו, כי באמת אמרתי לכם שאם יבוא לשם עבוד אזור, זה יותר גרוע, זה יותר גרוע מגנאי. לכן תן ליהודים היסטוריקל מיוזיאון, שקוייך. בסדר? לחברה הזאת, לפרוגרסיבית. על כל פנים, עוד סיבה להקל, שנייה, משני ההלכות, גם ארצות הברית, המרן הגאון הגדול, שני ההלכות, הביא חידוש יפהפה, חידוש מעניין, שאתה לא יודע כמו צריך לתת אותו, אבל בעניין אחר. והוא תקשיב מה הוא אומר ב-23, בשוט דבר שמואל, דווקא בית כנסת של קרחים לא נמכר, אבל בית המדרש של קרחים כן אפשר למכור. כל האיסור על בית כנסת, בית המדרש אפשר של קרחים, למה? חידוש, למה? זה לא שייך כיוון זה מעל מעתי. זה על מזרים בתפילה ולא בלימוד. לצערנו רוב העולם אולי זהיר בתפילות, זה בית כנסת. אבל בית המדרש, נו, מי נכנס? מי נכנס ללמוד תורה? אין מושג בסמידר של כרוכים. ולכן זה אומר, ולכן אומר יש טיפ. ולפי זה יצא שנייה, שכל בית כנסת של כרח, כך הוא רוצה לתת טיפ. גם אם נגדיר את זה ככרח, בית כנסת אפשר להפוך אותו לבית מדרש. נכון? בית כנסת אפשר, יש פה מהלך מאופך. בית כנסת אפשר להפוך לבית מדרש. נפסק שבית מדרש גדולה מבית כנסת קדושתו. ככה נפסק בקו זין. ואז יהיה בית מדרש על קרחים, ואז נוציא אותו בקלות. כי נעשה, נעלה בשביל להוריד. לא, מה זאת אומרת? לא, שנייה. כשהוא בית מדרש, יש לו דינים יותר חמורים מבחינת ההנהגות שלו, מבחינת זה, יכול להיות, לנקודה של קרחים, יש פה כולה. יש פה דברים יותר חמורים. אתה שואל אותי, זה חלק מביקור, יפה. זה חלק, אז הוא שואל פה פרנקל בצדק, האם אפשר, האם שאני בגלל סבדה מדרש, האם זה גם כאילו לכולה? או שזה שני כובעים? כאילו שואל, רגע, למה? ככה משני הלכות מציע. תהפור אותי לזה ואז... הוא שואל בצדק, לאן נעלם הבית כנסת? אולי... אבל זה גם שאלה איך להגיד, מה מוגדר בית כנסת, מה מוגדר בית מדרש, זה גם שאלה לא פשוטה. לא אגיד את זה להקריא, אבל זה גם לא שאלה חלקה. כל פעמים הוא מציע את הפתרון הזה, והוא גם נתון כמובן במחלוקת, אבל זה הצעה מעניינת, להפוך את הבית מדרש, ואז להפך, ואז זה אומר עוד עניין, שברור שאם באמת ידלדלו האנשים, אי אפשר לחייב את האנשים לשלם את כל המיסים וכו', בשביל להשאיר את הבית כנסת, כן? זה הרי לא יעלה לדעת, ולכן גם בזה מותר לקרחים למכור, אבל המאות נשארים בקדושה כמובן. זאת אומרת, אם נשארו מעט אנשים, עכשיו בכסף של 1,000 איש, אז 10, 30, אני אגיד, יש מניין, 30 איש, אבל עכשיו כל ההוצאות, כל הזה, אפשר להפיל עליהם את כל ההוצאות והסחירות, ולא לא יודע מה, כן? אז באמת הוא אומר, פה, גם אם זה קרחים, לא נקבל את ההנחות הקודמות. גם נגיד את זה כקרחים, אני לא צריך לאבד את הכסף של 30 מיליון שחזוג הוצאות של 2,000 איש בית כנסת. לא יודע, כי יש הרבה הוצאות. ארנונה, לא יודע מה, אם יש ארנונה, נניח, כן? אז הוא אומר, בעוד נראה דרך שהלכו הרבה בעלי בתים והם כסף מתפעלי יכולים להחזיק את הבית כנסת, או הוצאות גדולות, כשאפשר להשתייר,
לכן לא חייבו למות ומתפעלים שום חלק האנשים דעלמה שיחזקו מהיחסים. כי אפשר להגזים גם כרכים, אי אפשר להפוך את האלה שגרים פה לעבדים בשביל הכרכים, שפעם בהם מגיעים, הוא לא יודע מתי. אז זה אומר ודאי אפשר למכור, הדמים יהיו בקדושה. הדמים עדיין יהיו בקדושה, כי זה כרכים. אבל אי אפשר להפיל כסף על 30 מסכנים האלה שנשארו פה ולטפל בהוצאות של 2,000 איש, כי מדי פעם הכרכים באים בירידים, אני לא יודע מה. והם לא משלמים, כמו שראינו כבר אצל בבית כנסת. אבל זה, כמו שראינו בכל מיני בשוטים השונים. זה מוגזם. הרב עובדיה יש לו גם כמה תשובות יפות בזה ומעניינות. הוא מביא את השוט המבית שאמרתי מקודם, אם אין מניין, גם כרכים רשאי למוכרו, אמרתי חתם סופר זה, אבל לא, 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 לא פוסקים אותו, מסתם בורא פסק את המעזה, שאם באמת התמוטט, אז כבר אין בכנסת, גם אם זה הכרכים, נגמר. אפשר להגיד זה על דעת, אפשר להגיד גם בשנת, או שהכל הוא על דעת שיהיה מניין. אין מניין, גם לא יהיה כרכים, והכרכים תמיד זה נספח לקהילה. אם אין קהילה, גם אין כרכים. אז נגמר, נגמר. ולכן מעיקר הדין ודאי, גם זה אמרות שיהודי בארצת ערב גם, שברחו משם, גם זה, אז הכל לאט לאט, כל בית הכנסת, הסגרו, אין יהודים, אין יהודים, נגמר. ארצת ערב, הרי בשנים, עשרות שנים האחרונות, המצב נהיה חמור, הרי זה לא הפעם. יודעים שאימא שלי, לא כזה מיליארד שנה, אימא שלי, סוף שנות ה-70, הייתה כמה שנים מזכירה, עובדת, לא בדיוק מזכירה, בשגרירות של טהרן, של איראן, נשמע לכם זה, אבל זה לא מיליארד שנה, היה פה בארץ, בארץ כמובן, עד 79, היה יחסים עם איראן. ואז עלה, יש התחלף השלטון. לא מיליארד שנה, אבל כשלאט לאט, בגלל זה נסגרו ונסגרו, אז הוא אומר, ואז הוא כמובן הרב אדמר, שאם לא נמכור, אז בכלל יבזו יותר את הבתי כנסת שם וכו'. ועוד הערה שהוא מוסיף כאן מעניינת, שאם זה גזירת מלכות, המלכות גוזרת, תוציאו אותה בכנסת, אז אין לה ביטול. אז ודאי עדיף למכור ללוקח, מעט, כן? אפילו בכרכים, כמו שרב אדמר כותב את זה, אפילו בכרכים, ועוד בעניין דידן סיבת חומן בית כנסת היא מחמת גזירת המלכות שאינם רוצים בית תפילה יהיה סמוך בבית הקום שלהם ואין לה ביטול וודאי עדיף למכור אז לכן פה אם החליטו אין מה לעשות אנחנו תקועים עם זה אפילו בכרכים בסדר? כי גזירת המלכות אין לה ביטול אין לנו מה לעשות עם זה על כל פנים נסיים פה בדברים היפים של הרב עובדיה פה בסוף שביום בית הכנסת בכל אתר ואתר לתורה ולתפילה נמנעים גזירות קשות וכולי ובאמת בכנסת הוא יסוד השבע עבודה לדבר ביתך וכולי מקדש מעט אז גם מקדש גדול אם אין לנו את הרצון במקדש מעט וזה השם גם יבוא גם המקדש המלא ויהי רצון שיהי רצון